רעש לילה הוא האויב שלנו, קלוי. הוא לא יכול להשיג את תיבת הפלאים. אני לא בצד שלך יותר. כמה פעמים ביקשתי להילחם לצידך, וכמה פעמים סירבת להחזיר לי את המופלא שלי? כמה פעמים, אה? רעש לילה הוא לא האויב שלי, אלא שלך, ותיבת הפלאים היא שלי. קלוי, לא! אל תעשי את זה! או, אני כן אעשה. אני אהיה מחזיקת המופלאים הכי חזקה שאי פעם הייתה. אני לא צריך לעשות שום דבר. ידעתי שאת אחת מאיתנו, קלוי בורשואה. נו, למה אתם מחכים? תשנו לי את הצורה. היא אפילו לא יודעת איך קוראים לנו. ולא נתת את הפקודה הנכונה. אפילו לא אמרת בבקשה. אני היא מלכתכם, מלכת המופלאים. אני פוקדת עליכם לומר לי איך להמשיך מכאן. אין לך מה לעשות יותר. אני כבר ניצחתי. השריון יתמוטט ממש בכל רגע. אז השומר יהיה נתון לרחמיי. חברים שלך עומדים לשנות צורה. אתה לבד, שחמט חיפושית. נשאר לי עוד מהלך אחד, אש לילה. קמי המזל! מחזיק מפתחות? מה אני אמורה לעשות בזה? שום דבר! את לא יכולה לעשות כלום! התוכנית שלי הייתה מושלמת! לא תוכלי לנצח אותי! אני לא מבינה את זה! תתרכזי, את יכולה לעשות את זה! אני מצטערת! אני חסרת תועלת! אילו לא הייתי שוכחת לשנות צורה כשהלכתי למאסטר פו! חיפושית, לא! אש לילה לא היה לוקח אותו כבן ערובה. הוא לא היה לוקח את תיבת הפלאים. אני החיפושית הכי גרועה שהייתה אי פעם. חיפושית, את מחזיקת המופלאים הכי טובה שפגשתי. עשית טעויות, אבל מי לא? מה שחשוב זה לתקן אותן. את תמיד, תמיד יודעת איך לתקן הכל באורח פלא, נכון? אבל מה לעשות, מאסטר? כל המפתחות בידי, חיפושית. כך היה תמיד. ואת תהיה השומרת הכי נהדרת שהייתה. אני, וואנג פו, מוותר בזאת על תיבת הפלאים וממנה את החיפושית לשומרת החדשה. לא! מאסטר. לא! זאת תיבת הפלאים שלי! שלי! אני השומרת, אני המלכה! אש לילה, תגיד להם להחזיר לי את התיבה שלי! כמה מאכזב! אני אטפל בהם, את תטפלי בתיבה! מצטערת, אבל נראה לי שזה שייך לי עכשיו. אני בכלל לא צריכה את המופלאים הטיפשים האלה, אני צריכה רק את מלכת הדבורים. חוץ מזה, את גרועה ופריז גרועה. אני נוסעת לניו יורק עם אימא, ואני אהיה מלכת הדבורים היחידה שם, ואני אציל את העולם לגמרי לבד. בלעדייך ובלי החברים המגוחכים האלה שבחרת, פשוט בחירות מגוחכות. אני מצטערת, קלוי, אבל אני לא אתן לך לעשות את זה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.